שאלה אחרונה אני מרשה לעצמי. מה החזון שלך למדינת ישראל? החזון שלי שיהיה אחדות, שזה א' ב' של העניין, כי ברגע שלא יהיה אחדות בעם ישראל, תהיה לנו בעיה. כי סך הכל זה לא רק הבעיה שלנו חיצונית, יש פה גם בעיה פנימית שהיא לא קטנה. והחזון שלי, מה שאני מבקש בסופו של דבר, שיהיה אחדות בין עם ישראל, זה מה שהייתי רוצה לראות. ולא הייתי רוצה לראות, למרות זאת שיש חילוקי דעות, שבאים ואומרים אנחנו לא רוצים לשבת לא עם זה ולא עם, לא רוצים, אני חושב שכולם צריכים לשבת ביחד ולפתור את הדברים ביחד, ולא לכפות על אותו בן אדם שאתה לא רוצה לשבת איתו את מה שאתה חושב. כי סך הכל להגיע למסקנה ביחד, ההצלחה היא הרבה יותר גדולה וזה יכול להיות יותר טוב בסופו של דבר. רמי לוי, תודה רבה לך. תודה רבה לכולם.